ישראל מתענים בהם, מפני הצרות שאירעו בהן, כדי לעורר הלבבות ולפתוח דרכי התשובה. ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים, ומעשה אבותינו שהיה כמעשינו עתה, עד שגרם להם ולנו אותן הצרות. שבזכות דברים אלו נשוב להיטיב, שנאמר והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם. לדעת הרמב״ם, תכלית הצום זה לא רק לזכר הפורענות, אלא זה כדי להתעורר בתשובה. לזכור מה גרם את הפורענות. החטא, העוון, הוא שגרם את הפורענות. כמו שאמרו בגמרא, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. אם כן, בדור שלנו שעדיין לא נבנה בית המקדש, אנחנו ראויים לחשוב שכאילו נחרב עכשיו בית המקדש בדורנו. וזה גרם, עוונותינו גרמו שנחרב בית המקדש. זה שכותב הרמב״ם. זה יהיה זיכרון, התענית, יהיה זיכרון למעשינו הרעים, ומעשה אבותינו שהיה כמעשינו עתה, שזה גרם לנו ולהם את כל הצרות האלה. אז העיקר זה לא על העבר, העיקר זה על העתיד. כדי לפתוח את הלבבות ולעורר דרכי התשובה. כי כשנשוב אל הקדוש ברוך הוא ונטיב את דרכנו, לתקן את מה שטעון תיקון, אז הקדוש ברוך הוא יפנה לנו את בית המקדש. וחז"ל אמרו שבית המקדש השני נחרב בעבור שנאת חינם. זאת אומרת שתשובת המשקל הזה זה אהבת חינם. צריכים להרבות באהבת חינם זה לזה, ובזה בעזרת השם נזכה שהקדוש ברוך הוא ישוב לרחמנו ויחיש גאולתנו במהרה בימינו, אמן ואמן.